גם את הבוקר הזה פתח נתן בשיעור לתלמידיו. אני מעלה לכם את המצגת של השיעור. אלא שהפעם זה היה מהבית. לוי, תגיד לי אם אתה רואה את המצגת, תרים יד אם אתה רואה. למרות השבתת מערכת החינוך בשל משבר נגיף קורונה, תלמידי כיתה ט' בעמית מודיעין ממשיכים ללמוד. יש לנו כוונה בבית ספר, בבית הספר, לעשות מערכת שעות. נוכחות חובה? המטלות יהיו חובה וגם נוכחות בשיעורים, ואני אמשיך לתת ציונים על העבודות. בין תלמידיו של נתן שיצאו לחופשת פסח ארוכה, גם עידן שנאלץ לשהות בבידוד. תספר לנו על התחושה עכשיו בבידוד. בית משפחת פרידמן במודיעין מחולק לשניים מאז יום שישי. אז התברר שעידן, אחיו ואבי המשפחה באו במגע עם חולה קורונה מאומת. את חוששת לילדים של... לא, אני חוששת... היא לא קורונה, בדקנו. ובמציאות הלא נורמלית של הבידוד, עידן מקפיד לא להפסיד לימודים. זהו, אבל כמו שאתה רואה, אני עסוקה, ואני לא מצליחה אפילו להתפנות, אני בעצמי מורה, לא מצליחה להתפנות ללמידה מרחוק של הכיתה שלי. בבית משפחת קרוקובר במעלות מנסים להתרגל גם כן לשגרה החדשה. נורא חשוב לשמור על איזושהי שגרה. היה לי מאוד חשוב להתחיל את היום בבוקר, אפילו באיזושהי פעילות גופנית, לשמור על, על הדברים שיש לנו ביום יום. עמית רק בכיתה ב' וגם היא, ממחר תלמד מרחוק. מחר אני אתחיל ללמוד מרחוק, והמורה שלי פתחה קבוצת וואטסאפ לכל הכיתה ש... נו, שאנחנו נדע בנתי ומה. ביום שלישי, בואי נראה איזה דברים עשית. ואם תהיתם, אולי התלמידים יעדיפו לימודים מהבית, לא רק במצבי חירום, מבחינת עמית בית הספר הישן והטוב עדיין עדיף. אני מעדיפה להיות בבית ספר מאשר בבית שלי. עם החברות. כן, עם החברות אני מעדיפה להיות. מנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב קרא אתמול למורי ישראל להשתמש בכלי הלמידה מרחוק על מנת ליצור שגרה חינוכית. גופים מנהליים מותר להם לעשות רק מה שכתוב בחוק. בינתיים, בשל המצב, גם באוניברסיטת חיפה עברו ללימוד מקוון, מרצה מול מחשב אחד ועשרות מושבים ריקים. רק מה שכתוב בחוק בדיוק. המציאות החדשה מחייבת מציאת פתרונות יצירתיים, ואולי יהיה זה משבר הקורונה, שיעיץ במערכת החינוך שלנו להיות מעודכנת יותר ויעילה יותר. כולם למדו מרחוק היום. גם הגדול, חוץ ממך, את לומדת מקרוב עם אמא, נכון?